מזמן כבר. אם מבינים שהכל אחד, אז אין שאלה. השאלה, נגיד שאת שואלת, אוקיי, אם נניח שבן אדם מבין שאין לו בחירה, ואז הוא אומר, טוב, אם אין לי בחירה, אז מה אני צריך לעשות בבוקר? אם היית מבין שאין לך בחירה, לא היית שואל מה לעשות בבוקר. מי שואל אותך מה לעשות בבוקר? זה כמו שהאבן תגיד, טוב, הבנתי שאני לא יכולה לזוז, אז לאיפה אני צריכה ללכת? איפה אני צריכה ללכת? לא יכולה לזוז. אם אני אומר, טוב, בוא נניח שאוקיי, הגעתי למסקנה שאין לי בחירה, טוב, אז מה אני צריך לעשות עכשיו? אז מה אתה צריך לעשות עכשיו? אמרו שאתה לא מחליט מה לעשות. מי אתה שתשאל, מאיפה בא לך השאלה מה אתה צריך לעשות? אתה לא מחליט מה לעשות, לא החלטת מה לעשות ולא תחליט מה לעשות. זאת אומרת, השאלה מה אני צריך לעשות עכשיו, זה בעצם נובע מכך שעוד לא הבנת שאתה לא מחליט מה לעשות עכשיו. ואם הבנת, אז נגמר השאלות. אם הבנת שאתה לא מחליט, אז מה השאלה? שאלה, בן אדם שואל שאלה כשהוא חושב שהוא מחליט, אז הוא אומר, טוב, מה אני צריך לעשות, ככה או ככה? אבל אתה לא מחליט. אתה לא יכול לחוות שאלה. בפועל אתה תשאל את עצמך מה לעשות, אבל אתה לא באמת חושב שאתה שואל, מה אתה שואל?